יו, יש קצת גשם בחוץ ויש כאן יונה חמודה שמתחבאת מהגשם. רגע, זאת לא יונה. אומייגאד, זאת לא יונה. מה זה? זה ברווז? יש פה אוף כלשהו שמתחבא מהגשם. וזה ממש חמוד. אז בוקר טוב לכולם, זה כמעט היום האחרון שלנו בפריז ואני לא חושבת שאנחנו מחר נצלם ולוג כי זה היום האחרון שלנו ואנחנו בטח נרצה כזה קצת לאסוף את הדברים כמו שצריך וליהנות ממה שנשאר. היה לי ממש כיף אתמול. גם לי היה ממש כיף אתמול. אתמול צילמנו לכם שאנחנו מנסות לשרוד בפריז עם 20 יורו בלבד וסוג של הצלחנו. אני אשים לכם לינקים לכל הסרטונים שצילמתי לכם עד עכשיו בפריז בתיבת מידע למטה, אני מקווה שהם עלו לפי הסדר שהספקתי לערוך את כולם. אז היום יש לנו יום ממש ממש מרגש כי אנחנו הולכות פשוט ליהנות ממנו בטירוף. אנחנו הולכות לנסות לחיות היום 24 שעות כמו הבלוגריות המפורסמות באינסטגרם של האופנה. ידוע שפריז הוא אחת הערים הכי מפורסמות בכל מה שנוגע לאופנה, לעיצוב בגדים, לבתי קפה חמודים, ובאופן כללי זו אחת הערים הכי פוטוגניות ובלוגריות. ברגע שהן מגיעות לכאן הן פורחות, כולל אני, אבל אני לא בלוגרית של אופנה, אני יוטיוברית, זה קצת שונה. אבל לכבוד המאורע הזה אני שמתי עוקב למלא מלא בלוגריות ממש מפורסמות שידעתי שהן נמצאות עכשיו בפריז. עשיתי תחקיר ופשוט ראיתי מה הן עושות, לאן הן הולכות, איך הן מצטלמות, והיום אנחנו פשוט ננסה לחיות בדיוק כמוהן. ולפני הכל אנחנו צריכות לעשות ארוחת בוקר כי אתמול היה לנו יום שחזרנו ממנו בשלוש לפנות בוקר, אז נתתי לויקה לישון ופספסנו את ארוחת בוקר של המלון. לא הפסד כזה גדול אם תשאלו אותי, אז זה בסדר. במקום זה החלטנו שאנחנו נעשה משהו ממש מעניין שזה פיקניק. איפה? באייפל. פיקניק באייפל. האם יש משהו יותר שווה מפיקניק באייפל? זה נגיד משהו שכל פעם שטסתי לפריז ממש רציתי לעשות, אבל כשאנחנו בלחץ של זמן זה משהו שבדרך כלל לא עושים, כזה ממהרים לרוץ ממקום למקום להספיק לראות הכל. מתרגשת? כן. תביאי לי חיבוק. איך אני מתרגשת? אני קצת מתבאסת שעוד מעט החופשה שלנו נגמרת, אבל אני נורא נרגשת לקראת היום. כיאה לבלוגריות גם התלבשנו מגניב, אנחנו נעשה לכם את האוטפיט אוף דה דיי עכשיו, נתחיל מביקוש. אז לויקה יש הכי אוטפיט של פיקניק, בואי תספרי לנו מה את לובשת. משקיעה בכם. זה מזרה. ג'קט ג'ינס מזרה, והאוברול המושלם. משיעין מושלם, תעשי לנו סיבוב. מושלמת. טוב, אז התלבשתי ממש בלוק כזה של יום חופש, כי זה מה שאנחנו עושות היום, אנחנו לא הולכות ללכת יותר מדי ברגל, כאילו כן בשופינג וכזה. אז התלבשתי ממש כזה קליל, כמו שהייתי מתלבשת אם הייתי הולכת לים או משהו כזה בארץ. יפה ויקה? כן. את אוהבת את הלוק? ממש. הוא ממש שונה ממה שאני שם בדרך כלל. אין לי ג'ינס ואני תמיד עם ג'ינס. אבל המכנס הזה הוא מפולנבר, הוא ממש חמוד. שמתי מתחת טייץ שהוא מהדיקה. האמת שאפשר לשים את זה גם בלי טייץ, אבל בגלל שזה נורא נורא שקוף וקצת קר בחוץ, אז שמתי וטיפלתי אותו פשוט עד לפה, ככה שהוא עדיין קל פתוח. שמתי בגד גוף מזרה, שאני ממש אוהבת אותו, בצבע חום. שמתי מכופתרת שהיא טיפה שקפקפה כזאת, מרנואר. יש לה כזה שרוולים נפוחים, אז זה נורא נורא מוסיף. שמתי את השרשרת המושלמת הזאת מסקלר, שממש התאימה בצבעים, ולדעתי ממש משדרגת את הלוק. ואת הסרט הזה לשיער, שהאמת שקיבלתי אותו מאימא של נוי, חברה שלי, שפגשנו פה בצרפת. היא השאילה לי אותו כי זה נורא הטיב לי ללוק של היום. אני חושבת שיצא ממש חמוד ומיוחד. ממש יפה. כן? כן. אני מתרגשת. יאללה בואי. 5 דקות אחרי. כמו שאתם רואים, ויקה החליפה בגדים כי היא רצתה להיות יותר דומה לי בצבעים, והאמת שזה ממש חמוד כי ככה נוכל לעשות תמונות יחד. אז היא לבשה את החולצה המהממת הזאת שהיא נראית כמו וסט כזה חמוד. משיעין, יפה. הג'ינס אני לא יודע, קנו לי אותו. מי? לאימא שלי, יש חבר. אוקיי, טוב, לא משנה, זה מורכב. לא חשוב! ויקה, את לא רעבה? כמה את רעבה מאחד עד 10? מיליון. אז יאללה, בואי נצא. אני קצת מרגישה כאילו יצאתי מסרט של אלאדין או משהו. אני מרגישה כמו יסמין היום, עם הלוק. טוב, אז נכנסנו לסופר בשביל לקנות דברים לפיקניק שלנו, ואני ממש מתרגשת. את יודעת בטיקטוק משהו עושים את זה ככה? ככה עושים בטיקטוק? לא ראיתי שעושים ככה. וואי, אולי ניקח ענבים כאלה? זה נראה לי ממש טעים.
פיקניק, אני יודעת מה ניקח לנו. קורסונים. כן. אנחנו בצרפת, איזה מין פיקניק זה בלי קורסונים? מה זה? רוצה דונטים? כן. בואי ניקח לך, יש גם כזה דונטים ירוקים. לא. הם נראים יותר מגניבים. לא. טוב, אז בואי ניקח לך דונטים. בגט צרפתי זה נראה לי גם חובה. ניקח את שני הקורסונים החמודים האלה שפה, כי זה נראה לי די מושלם בשביל פיקניק. מושלם. תקחי את כולם, תקחי את שני החמאה ותקחי גם את זה של השוקולד שיהיה לנו. נעשה פיקניק מפנק. טוב, פה יש מלא משקאות שאין בארץ, אז כל אחת תבחר לעצמה משהו, מה שאת רוצה. כן, יש פה קפה קר של סטארבקס, אולי ניקח. אוקיי, לאטה סטארבקס בשביל ויקה, בבקשה. וסטארבקס עם חלב שקדים בשביל יוליה, שמשתדלת לשתות כמה שפחות חלב פרה ופה פחות מצליח לה. יש את האואזי ששתינו אתמול שזה טעים. ניקח סן פלגרינו אחד, כי זה חמוד. ומים בואי ניקח, סבבה? אני אקח לעצמי גואקמולי בשביל לאכול את זה עם הבגט. ויקה לא תאכל את זה כי היא לא אוהבת ירקות בכלל. ובגלל שאנחנו ממש רעבות אני אקח גם סלמון מאושן. את אוהבת גם? יופי, אז אני אקח את זה לשתינו. ויקה אולי ניקח גם קרקרים? לא? אוי, אוי אוי אוי, אני עושה פה צרות. טוב, ניקח את הריבה הזאת כדי לאכול את זה עם הקורסון, כי זה הכי צרפתי בעולם. ניקח כוסות קטנות כדי שנוכל לשתות, וניקח צלחות שנוכל לסדר הכל יפה. אוי, זה צלחות מתקלות, איזה מגניב. ורק מים נשאר לנו, בואי ניקח מים. תראו איזה פסטות קטנות יש פה. תראו איזה פסטה קטנה. יואו, זה ממש נראה כמו שבלולים קטנים. גם אהבת את זה. כן, זה גם צורה שנראה לי אין בארץ. אני יותר אוהבת כזה מקמח מלא, זה עושה לי ממש תיאבון. יואו, יש פה פיתות. אימא לה, אני לא מאמינה שכמעט שכחתי פסטו. פסטו זה הדבר לארוחות בוקר. יואו, איזה טעים הולך להיות. וצריך גם כפיות, האמת. קחי גם את הכפיות. וכינים גם ניקח בשביל למרוח, לא? The white one, this one. Yes. Yes. Merci. לקחנו מפה, והיא גדולה, אבל זה מה שיש. לא פרופורציונלית בעליל. טוב, אז החלום מתגשם, והגענו לאייפל. תראו איזה יפה הוא. מצאנו פה פינה פשוט מושלמת לפיקניק, שממש רואים את האייפל מכאן, ואני מרגישה שאני מגשימה חלום, אני לא צוחקת. אני מרגישה שאני דמיינתי משהו, והוא פשוט מתרחש עכשיו, אז זה מדהים, זו תחושה מדהימה. זה מרגש. יאללה, בואי נתחיל לבנות את הכל, כדי שהכל יהיה יפה. יאללה, סימי. מהמם, תביאי לי את התיק שלי, טימפון, מהמם, שזה לא יזוז. טוב, אז הוצאתי פה את רוב הדברים, את הריבה, את האפרסקים, את הענבים, הסופגניות, הקורסונים, הכוסות, העגבניות המושלמות, והסטארבקס שלנו, ויש לנו גם את הסן פלגרינו שמחזיק לנו את המפה, כי היא כמעט עפה לנו מקודם, ויש פה את הבגט השלמות הזה. מה שאנחנו יכולות לעשות עכשיו זה מלא מלא תמונות לאינסטגרם, אז אם אתם עדיין לא עוקבים אחרינו באינסטגרם, אלה החשבונות שלנו. אני גם שומרת הכל הכל ביילד שקוראים לו פריז בהפתעה, אז אם פספסתם, אתם תמיד יכולים להתעדכן ולהשלים. וזהו, האמת שאני ממש רעבה, גם ביקה ממש רעבה, אז אנחנו נעשה כמה תמונות זריז ונתחיל לאכול. כמה דברים הזוי בארוחת בוקר. הדבר הזוי הראשון זה שניגשו אלינו שני אנשים, אחד מהם היה חתן והשני לא היה חתן, אבל הוא כן היה לבוש כמו חתן, והם פשוט שאלו אותי אם אפשר להצטלם איתי. עכשיו זה ברור שהם לא מכירים אותי, כי הם אפילו בקושי דיברו באנגלית, הם דיברו באיזושהי שפה אחרת, אבל אני מניחה שזה קשור לזה שפשוט כל הפיקניק היה נראה ממש מגניב עם האייפל והכל, ואולי הם חשבו שתהיה להם אחלה מזכרת, אז הם פשוט הצטלמו איתנו. זה הדבר הראשון שהיה הזוי. והדבר השני שהיה הזוי זה שהתחיל גשם ולא הספקנו לסיים לאכול, אז אספנו את כל האוכל והלכנו למלון וסיימנו לאכול במלון. אני חושבת שהאמת זה משהו אחר. מה? שהוא אהב אותה. לא, מה פתאום? כן. לא נראה לי. כן. אבל... כמו שאתה, כולם אוהבים.
ימת ממש יפה, ויקה. יודעים איזה יוליה בן אדם. היום, תסתכלו מה קרה עם המסכה שלה. זה לא המסכה שלי, אתם חושבים? היא עשתה את הדבר הזה, והיום היא נותנת לי את המסכה הזאת, אני אומרת לה, אבל זה לא שלי, והיא כזאת, ויקה, אבל הלך לא רואים, את ילדה קטנה. נכון, לא, כי אם יגידו משהו למישהו, על זה שהוא לא יכול להיכנס לחנות כי המסכה שלו סוג של קרועה, אז הם לא יגידו את זה על ילדה, שגם ככה לא מחויבת במסכה ברוב המקומות, הם יגידו את זה עליי, מה אכפת לך? תראו איזה נוף יפה. עדיף שתסתכלי איזה נוף יפה יש מול העיניים שלנו, תראו. וואו, איזה נוף, אימא לי, אני בהלם, אני כל כך לא רוצה להיפרד מהעיר הזאת, היא פשוט מושלמת, אני לא יכולה. תגול. אני אחשוב על זה, אני חושבת ברצינות על לעשות תואר שני אולי בחול מתישהו, שתדעי. כן, אבל זה לא כל כך פשוט, זה אומר לא לדבר בשפה שלך, לא לראות את החברים שלך מהבית, לא לראות את ההורים שלך, ואני קשורה למשפחה שלי, לא לראות את כל האחיינים, איך אבא ומאיה ואת תסתדרו בלעדיי. לא, אני לא רוצה אותך, את שלי. אני אוכח. היי, עדי לי את היד שלי, אני צריכה את היד שלי. וואו, וואו, איזה נוף, אימאלה, וואו. שער של ווג, מושלמת, בואי. חייבת לציין שלמרות שהיה גשם, יש מזג אוויר ממש מושלם, ויש לי תחושה כזאת טובה בלב, כאילו הולך להיות היום יום ממש טוב. ונהננו בטירוף לארוחת בוקר, זאת הארוחת בוקר הכי מוצלחת שאכלנו, ואני ממש התחרטתי על זה שאכלנו כל הזמן במלון, ונראה לי שפעם הבאה שאני אגיע לפריז, שזאת כבר תהיה הפעם החמישית שאני אהיה בפריז, אני לא אקח ארוחת בוקר במלון, כי יש פה בתי קפה כל כך מגניבים, וחבל, אנחנו מפספסות את זה כשאנחנו אוכלות באותו מקום כל יום. צרפת זה מדינה קצת מוזרה, כי פה מתי שיש אדום, אז כולם הולכים וכולם עוברים, ומתי שיש ירוק אז כולם. נכון, מקודם ראינו שמישהו כמעט דרש שתי בנות שהיו על קורקינט חשמלי, למרות שהן עברו בירוק, וכל האנשים כשאנחנו עומדות עוברים באדום ועוברים רגיל ולא קורה להם שום דבר רע. כאילו החוקים פה הפוכים, זה ממש מוזר. ומה עוד מוזר? שבכל הימים הייתי עם נעליים סגורות והיה פה יחסית חם. באמת כל הימים שאנחנו כאן, ודווקא היום כשיש גשם, מה החלטתי לנעול? כפכפים. כפכפים. הייתי אומרת שזה מרפי, אם לא הייתי מכירה את עצמי, אבל אני יודעת שזה בעיקר אני. טוב, אז כאלה בלוגריות של אופנה, אנחנו הולכות עכשיו למוזיאון של מעצב אופנה ממש ממש מפורסם שקוראים לו איב סן לורן, שאני בטוחה שאתם מכירים. הוא לא רק אחד האומנים הצרפתים המפורסמים ביותר, הוא גם אחד האומנים הפשוט המפורסמים ביותר בעולם. ויש לו מוזיאון שמציג את כל הדרך שלו ואת הטכניקות שבהן הם בעצם מכינים את הבגדים של המותג, וזה נורא נורא מרגש אותי ומעניין אותי, מקווה שזה יעניין גם את ויקה. זהו, בואו ניכנס כי המוזיאון נסגר עוד שעתיים, אז אנחנו ככה על הקסקס. ואחר כך אנחנו הולכים לשופינג. הנה המוזיאון, מוזיאון איב סן לורן. מה את עושה? מה את עושה? גונבת לי דברים מעתיק? לרוויה חמודה. טוב, אז נכנסנו למוזיאון. יש פה בעצם את כל התהליך של היצירה, החל מבדיקת הבד. בהתחלה בוחרים בד ואז מלבישים את זה על הסקיצה, ויש פה מלא מלא סקיצות אמיתיות של איב סן לורן, שזה ממש מרגש, ומלא מסמכים אמיתיים ותמונות מכל האירועים הכי חשובים. אבל הכי מרשים בעיניי להסקיצות, אין, אופנה זאת אמנות של ממש, ויקוש. גם בחדר השני יש ממש רישומים, יש פה ממש את סוג הבד, את הגדלים, את הגוונים, והכל בתוך ספרים ענקיים. הגענו לחלק השני של המוזיאון, גם כאן יש בדים, אבל הפעם ממש רואים בהתחלה את הסקיצה עם סוג הבד וכל הגדלים ואת הסקיצות הראשוניות ואת סוגי הבד האחרים, ואז רואים את התוצאה הסופית המושלמת וגם את התמונות מתוך התצוגה עצמה של אותה הסמלה. כאילו ממש כל התהליך של היצירה מופיע כאן, וזה פשוט מרגש לראות את זה. זה פשוט ממש ממש מיוחד, בחיים לא ראיתי דבר כזה. וככה חברים נראה חדר עבודה של מעצב אופנה בכיר, והנה אנחנו מסתובבות פה. הרעשים שאתם שומעים זה הבקבוק שלי. טוב, הגענו לחנות, יש פה מלא ספרים של המעצב עם מלא סקיצות ודברים. ויקה פה מתרשמת, אני כבר לקחתי ספר ממש יקר, יקר מדי, אני אראה לכם אותו בהמשך, עכשיו אנחנו עומדות בתור. איך
יודעים שיש מבול בפריז, כל המטרו מפוצץ באנשים. בואי נצטופף עימם. אימאלה, אימאלה, אימאלה. הגענו לגלרי לפייט, שזה הקניון שאמרתי לכם עליו בבוקר, שיש בו המון מותגים מאוד יוקרתיים, אז נטייל פה קצת, אולי נקנה משהו? הנה בבקשה, התחלנו, פראדה, גוצ'י, שנל, ואשכרה יש תור בשביל להיכנס. ואם כבר פראדה וגוצ'י, אני חייבת להראות לכם משהו שהעליתי לסטורי לפני כמה ימים. הנה זה בא. יש לך מסכת פנים? כן! היא מגוצ'י? לא, היא מפראדה! כן! וגם יש לי 10 עוקבים. באמת? לי יש 9. חבל שאת לא מפרסמת. זה אני מפרסמת. כן. רוצים שנספר לכם מה קרה לנו עכשיו? זה הפוך פשוט מהסיבה שהיה גשם כל כך רציני שממש נבהלתי ואמרתי אומי גאד, ירס לי כל מה שקניתי, אז הפכתי את זה והכנסתי את זה לתיק כדי לשמור על זה מהגשם. יצאנו עכשיו מהאזור של כל חנויות היוקרה ולא קנינו כלום, שזה מנוגד לחלוטין לעובדה שאנחנו בלוגריות אופנה ליום אחד. אבל תשמעו חברים, שם היה הכל ב30,000 שקל, 30,000, 20,000, ראיתי משהו ב50,000 שקל. חשוב לשמור על פרופורציות לפעמים. ועכשיו בזמן שאנחנו הולכות לגן עדן, שאני חייבת להראות לויקה שיש שם את מוצרי הכתיבה הכי מושלמים בעולם, ויומנים ומחברות וכל הדברים שגם אני אוהבת, אז אני הולכת לעשות שם פאן ברמות. אבל הסוד שרצינו לספר לכם זה שהתחיל ממש ממש גשם בשנייה שסיימנו את הביקור שלנו במוזיאון, ופשוט יצאנו משם למבול של החיים. תקשיבו, אתם לא מבינים איך אני קפאתי מקור, הכל אצלי גם לבן, אז הכל נהיה שקוף. בהתחלה רציתי לבכות, אבל אז זה נורא מהר התחלף לי לצחוק, כי הבנתי איך אנחנו נראות מהצד הכי מביך בעולם. הכי התלבשנו כזה, אמרנו היי, יום כיף בפריז. בסוף נראינו כמו שתי לא יודעת מה, רצנו בטירוף. מתי שהלכנו בכביש, אז שם הייתה שלולית גדולה, ויוליה קפצה עליהם ועשתה כזה. כן, זה פשוט יצא ממני, יצא ממני קול ממש מוזר, כמו של זינה מאנחנו במפה, באמת. כי זה היה כל כך קר, אני עם כפכפים, כמו סתומה, אני לא מאמינה ששמתי כפכפים ביום כזה. כל הימים לא שמתי כפכפים, דווקא היום יוליה תשים כפכפים. אז הייתה שם פשוט שלולית ענקית פה ככה כזאת. היינו במין מקום כזה, במעבר חצייה, והיינו חייבות להגיע לכאן, ופשוט כל זה היה מלא במים, ואי אפשר היה לקפוץ. ונכנסתי לתוך שלולית ענקית, כל הרגל שלי הייתה מים קפואים, ופשוט צחקנו בטירוף מהדבר הזה, עד הכניסה למטרו, כאילו עד השנייה שנכנסנו היינו אדומות מרוב צחוק. וזאת חברים, אחלה דרך התמודדות עם דברים מעצבנים שקורים לכם בחיים. כמעט אין משהו שאי אפשר לפתור באמצעות צחוק. כן, חכי. איזה צחוק מזויף, מיקה. זה לא צחוק האמיתי. מה הצחוק האמיתי שלך? לא, האמיתי האמיתי, מיקה. טוב, אז אמרתי שאנחנו הולכות לגן עדן, ואכן הגענו לגן עדן. תראו מי נמצאת כאן. מי סוף סוף הגיע. נוי, תביאי לי חיבוק ונשיקה. ויקה פה כבר שעה מתלבטת בין כל מוצרי החנות, מה לקנות ומה לקחת. תכתבו לי כבר עכשיו בתגובות מה לדעתכם היא תיקח בסוף הסרטון. תמשיכי להתלבט, אני רק רוצה להראות לכם ביחד עם נוי לאן הגענו. רגע, רגע, ואני רוצה לספר את כל הסיפורי רקע של החנות הזאת. אוקיי, אז תספרי. טייק 28, שלום. לפני שנים רבות, כל פעם הייתי חוזרת לארץ, מוצרים מחול, כי בתכלס הורים שגרים בחול. ויוליה תמיד הייתה מתלהבת. ואתמול, במקרה, הלכתי שוב לעשות קניות לבית הספר. ויוליה התלהבה, אז היא אמרה לי שאנחנו חייבות לעבור מחנות. הרשת הזו קוראים אמה, זה בתכלס רשת הולנדית, ויש להם פשוט המון מוצרים במחירים סופר שפויים, ובאמת דברים מתוקים. אתם חייבים לראות מה יש פה. אני רוצה לציין שאני יצאתי מהבית, אני נמצאת בסניף של חצי שעה מהבית שלי במטרו. הגעתי ועדיין פה, אין פה קרוב ל-50-60 דקות לפחות. טוב יאללה, בואו נלך לעשות סיבוב. I was lost in a city dream and I was at home again beside the stream. Then you walked past me and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you. I thought I lost my mind. זאת העמדה האהובה עליי. כפי שאתם יכולים לראות, יש להם מוצרים ממש מגניבים במחירים סופר שפויים. עם היול. כן, המחברת אהובה עליי. היי, סתם מבלבלת בשכל, כן? תחליפי את מה שאני אומרת, יול.
תחליף את מה שאני אומרת, כן? טוב. הנה הקולקציה של הפנדות שהם הוציאו השנה. לחנות יש קומה שנייה. סליחה, גברתי. קשה לי, אני לא... משהו שמאוד ספציפי ומיוחד לצרפת, שהמחמרות שעליהן גדלנו ולמדנו, שזה מה שהכי נוח לי למשל. יש כל מיני צבעים וכל מיני סוגים, וזה נקרא ריבועים גדולים. עכשיו יש גם כזה כמו נקודות קטנות, שבזכותם אפשר להוריד את כל הדפים בקלות, ויש פה כאלה שמוציאים ואפשר להכניס לאן שאנחנו באמת צריכים. יש להם גם כמובן מחברות מממות כמו שיש בארץ, מחירים סופר סבירים עם אסתטיקה מושלמת. And today is the day! אני ממש אהבתי את זאתי וכמעט קניתי אותה ליוליה, אבל היא כבר בחרה כל כך הרבה מחברות שכבר לא נעים לי. וגם את אומרת, אני אקח אותם? מגנטים. אני לא צריכה אותם, הם פשוט ממש יפים. אם את לא צריכה אותם, אז לא. יועצת הכלכלית ויקה, שלום. שלום. אני בחרתי את היומן הזה לשנה הבאה, כי אפשר להכניס אליו תמונות. אני פשוט ממש אוהבת כשדברים נראים טוב, ככה עבוד יותר טוב. שלום, יש לי מצב רוח טוב, וזה טוב, וזה טוב, ואני רוצה לשיר מלא. אז תשירי מלא. אבל שנייה לפני שאת ממשיכה לשיר, אני רוצה להתקן אתכם שהגיע הזמן שהבטן שלנו תקבל קצת מזון, אחרי המון המון סיבובים בפריז, וכניסה להמון חנויות, ובעיקר הליכה של מלא קילומטרים, למרות שאמרנו שהיום יהיה יום קליל, אבל אי אפשר להיות בחול ולעשות יום קליל. זה לא מצליח, אלא אם אתה ביוון ואתה עושה בטן גב, אבל אם אתה בפריז, אתה מרגיש שאתה לא מנצל את הזמן שלך כמו שצריך, ככה זה. בקיצור, הגענו לבית קפה שקוראים לו. בטח אני אגיד את זה לא נכון. קפה פרטוני. מעולה, לשם אנחנו הולכות, קדימה. טוב, אז האוכל שלנו הגיע, אני הזמנתי המבורגר עם הכל, וויקה הזמינה המבורגר בלי כלום, פשוט קציצה ולחמנייה, ונוי מתפנקת פה עם סטייק וצ'יפס ויין אדום, כי זה הערב הכמעט אחרון שלה בצרפת. בתיאבון ויקה טורפת את ההמבורגר. טוב, אז נוי אוכלת במשך שעה, היא עדיין אוכלת, אנחנו סיימנו את האוכל שלנו מזמן. האמת שגם ההמבורגר שנשאר של ויקה, קצת, כי היא לא סיימה אותו, הולך לעבור לנוי, כי היא ביקשה ואמרה שזה בסדר. ואני ביקשתי שוקו חם, אבל קיבלתי פה שלמות שצילמתי עכשיו לסטורי, וגם ויקה קיבלה את אותו הדבר. אימאלה, אני בשוק. טוב, אז חזרנו בדיוק ל-10 דקות למלון, רק כדי להתין טיפה את המצלמה, כי היא פשוט די מתה כשהיינו במסעדה, באמצע השלוק של השוקו, שאגב לא היה כזה מוצלח, ויקה לא אהבה אותו בכלל. היינו אמורות להספיק להתלבש כאן ולהתארגן כאן ביחד עם נוי ולצאת לראות את האייפל, כי יש זיקוקים כל שעה עגולה, יש בשעה 12 ויש בשעה 1. לא הספקנו לזיקוקים של שעה 12 כי אני פספסתי את התחנה במטרו. אז באמת צריכות לחזור את הדרך חזרה, ונוי כבר הייתה צריכה להמשיך הביתה כי אין לה מטרו. בשעה יותר מאוחרת היא גרה יחסית רחוק. אז חזרנו מלון להתין את זה ממש 10 שניות ואנחנו יוצאות עכשיו, אנחנו רצות עכשיו, כאילו ממש רצות פיזית, כי יש לנו 11 דקות עד הזיקוקים של 1 בלילה, תחזיקי את הכרטיס לחדר ויקה, ואנחנו נעדכן אתכם כבר משם, כי אנחנו לא יכולות לפספס את זה ביום האחרון שלנו. זה הגיוני שאנחנו לא נראה את הזיקוקים של האייפל, אז אנחנו ממש רצות לשם. הגענו, אומייגאד, הגענו, אומייגאד, תראו, זה עוד שנייה מתחיל, אומייגאד, בול בזמן ויקה, ויקה, תראי איזה יופי. יואו, זה כזה יפה! זה מושלם! היה שווה לרוץ. וואו. יולי, את קולטת שאנחנו פה. זהו חברים, נגמר, היה פה מלא מלא לחץ ומלא אנשים שצועקים ורוצים להספיק, אבל הספקנו. יאללה בואי. הספקנו יום הכל. הספקנו היום ממש הכל, כל הכבוד לנו. למה לא? או, האמת שאני כבר עייפה. פליז, אל תפלי לנו ביום האחרון. טוב, אז אנחנו בבוקר שאחרי. תעיפה. השמש? השמש אומרת שיהיה יום טוב היום. הנה, היא יורדת. טוב, אז לפני שאנחנו נוצאות ליום שלנו, רק רצינו להראות לכם, וואי, יש פה ממש משחקים של התאורה, כי נורא מוקדם בבוקר, אז השמש עדיין לא דבורה על עצמה, תסלחו לנו. אבל רק רצינו להראות לכם זריז מה קנינו אתמול, כי לא הספקתי אתמול, כי חזרנו בשעה ממש ממש מאוחרת, כאילו סביבות 2 בלילה. אז נראה לכם הכל זריז, ונצא ליום שלנו. אז הדבר הראשון שרציתי להראות לכם, זה מה שקניתי במוזיאון של איב סן לורן. זה היה די יקר, אבל זה שווה את זה. כי אני גם באמת הולכת לקרוא את זה וללמוד מזה, וגם זאת מזכרת באמת באמת מהממת.
מהממת. בגלל שמאיה מאוד מאוד אוהבת לצייר, והיא מאוד אוהבת אופנה, אז קניתי לה את החוברת צביעה הזאת, שיש פה ממש דמויות כאלה אמיתיות, שנראות כמו סקיצות של איב סן לורן, שאפשר לצבוע, וגם מסבירים איך לצבוע. נגיד נותנים את הפלטה של הבדים, וצריך לצבוע את הבגדים לפיה. ויש פה מלא דברים חמודים כאלה. זה נראה סופר מקצועי, וחשבתי שהיא נורא תאהב את זה. זה פשוט מהמם. זו מתנה ממש מקורית, קשורה לפריז, וממש מותאמת אישית. אז זה בשביל מאיה, שכיינית שלי, ובשביל עצמי קניתי ספר שבעצם מספר על כל קורות חייו של איב סן לורן, והוא ענק, כאילו הוא ממש ממש שווה וממש כבד, ובגלל שאצלי היה יותר מדי משקל במזוודה עוד מהארץ, אז אני הולכת לשים את זה כנראה אצל בדיקה במזוודה, כי לקחה רק 9 קילו, אבל אני חייבת להראות לכם איך זה נראה מבפנים. כאילו זה הספר הכי יפה ומושקע שאני ראיתי בחיים שלי, ואני ראיתי ספרים מושקעים, אבל זה באמת משהו מיוחד. ברמת העיקרון יש פה בכללי מלא מלא תמונות ופונטים, אבל מה שבאמת עושה את זה מיוחד, זה שבכל פעם שמספרים עליו משהו, יש תוספות קטנות כאלה. נגיד פה, אני ממש אהבתי את זה. זה מושלם. ממש נפתח מין משהו כזה, ויש כאן מסמך. פה, אימאלה, זה מושלם. כן. יש ממש כיס, יש פה בעצם דמות, ויש פה ממש אקססוריז בשבילה, את המשקפיים. ויש פה מלא מלא סוגי סמלות. כל העיצובים שלו בעצם, כל מיני סוגים, ממש ממש יפה. אחד הדברים הכי יפים שאני ראיתי בחיים שלי, באמת זו מתנה מדהימה, פשוט יפה ברמות. אפילו מאחור רואים שזה נגזר מתוך משהו, יש פה חשיבה עד הפרטים הכי הכי קטנים, וזה ממש יפה, אני אוהבת דברים כאלה. ותראו, נגיד מספרים פה על משהו שקשור לבוג, אז יש פה ממש מעטפה, ובפנים יש את ההזמנה. כאילו עושים הכל כדי שתרגישו חלק מהסיפור. זו השקעה מטורפת. וזה הולך וממשיך. לאורך כל הספר יש מיליון תמונות, מיליון סיפורים ומיליון תוספות כאלה יפות, שעושות את הכל הרבה הרבה יותר יפה והרבה יותר מושך. יש את הדמות הזאת. נכון, זה סקיצה. זה סקיצה של איב סן לורן, ויש אותה בסימניות שוויקה קנתה בשביל הספרים שהיא קוראת. אולי תשימי את זה ביומן שלך שקנית. רוצה להראות את היומן שקנית? אחר כך הלכנו לחנות המושלמת שקוראים לה המה, שצילמתי לכם אותה, וקנינו שם כל מיני דברים כאלה שאני אוהבת, מחברות, יומנים, שטויות כאלה. ויקה קנתה לעצמה יומן לשנה החדשה, אז תראי להם איך זה נראה. הוא ורוד כזה, כמו שרציתי. פה אפשר לשים משהו בפנים. פה יש כיס כזה קטן. כל מיני תאריכים, פריסה חודשית. כמו שאנחנו אוהבים, יש מלא מלא חוצצים כאלה מושלמים, וכיסים באמצע לשים כל מיני דברים. קניתי כוס. האמת שמקודם חשבתי על הכוס וזה, וגם באינסטגרם שאלתי אתכם. קיצור, היא בחרה את היומן, אבל בסוף לקחתי לה גם את הכוס, עשיתי לה הפתעה, ושילמתי גם על הכוס, ואמרתי לה שזה בשבילה בסוף. אז קניתי אחת כזאת לויקה. והכוס השנייה שקניתי, שהיא גם מושלמת בדיוק אותו הדבר, אותה קניתי בשביל אבא האחיינית שלי, כי ראיתי שוויקה מתלהבת ממנה ואמרתי שבטח גם אבא תשמח לקבל אותה. קניתי את האפרונות המושלמים האלה, שככה הם נראים מבחוץ, ובפנים הם עוד יותר מושלמים. תראו, כאילו אין דברים כאלה בישראל, פה זה בשגרה, אבל זה כל כך יפה. אז יש פה בעצם 9 אפרונות, 3 מכל סוג, אז קניתי את זה בשביל אבא, מאיה ומיקה, כל אחת מהן תיקח בעצם 3 אפרונות, שיהיו להם אפרונות מגניבים לבית ספר, ככה זה נראה. קניתי להם גם סקרנצ'יס חמודים כאלה, תראו. גם אחד לכל אחד, ב3 עיצובים מתוקים כאלה, נראה לי שהם ישמחו לקבל את זה. וקניתי להם גם 3 מחברות, בעיצובים הכי שווים שיש, תראו איזה יפה זה, אני לא יכולה. מדהים. מקווה שאהבתם את זה לפחות כמוני, ואנחנו חייבות חייבות לצאת, אז אנחנו נדבר איתכם כבר בהמשך. ביי! I can stand up tall